עומד כמו נר, כמו נר המאמן שלהם עומד, בושה! בושה וחרפה! זה ההתנהגות, אני חושב. בושה! ועוד יותר מזה, הוא צועק לנו סמרטוטים! כשאתה בא ואתה אומר לו למה אתה עושה את זה, הוא אומר לי תסתום מהסמרטוטים! אז אתה אומר לי מי מתבטא פה לא יפה? בושה! אם עומד פה אחד, המעשה, לא יודע מי, וצועק לשחקן צחק שהמאמן עומד כמו נר ולא מוציא כדור וכל הגנה עומדת, כולם עמדו, אמת? בושה! אם ככה אתם יודעים להשוות, זה בושה לכדורגל. תאמין לי, אם שחר היה פעם מעיף אותו קיבינימה. תומר, תמשיך, לא נגמר, הלאה. ככה לא הולכים לקחת נקודות. זה דבר ראשון בכדורגל, זה הגינות. דבר ראשון, לפני הכדורגל. תתבייש לך, אתה מאמן קבוצת נוער של מכבי חיפה, אתה לא נמצא באום אל פחם. ילדים א', תאמין לי, הייתי מתבייש בתור מה. אם זה מה שחשוב, תעזור לי בין המשתתפת לשחקנים שלך, אני הייתי מתבייש בתור מה לקרות. קודם כל, אני נסער, ואני מתנצל מראש על זה. אם אמרתי איזושהי מילה או שניים לא במקום אחרי שהורחקתי, אז אני מתנצל מראש בפני הבעלים של הקבוצה. אבל אני חושב, התוצאה כרגע כאן לא מעניינת אותי. אם ניצחנו, הפסדנו, עשינו תיקו. ההתנהגות של מכבי חיפה בנוגע לשער, זו הייתה בושה וחרפה. מועדון כמו מכבי חיפה, לא משנה מה התוצאה, ברגע ששחקן פצוע, הכדור חייב לצאת מהמגרש. המאמן שלהם עמד ושתק, השחקנים שלי עמדו על המגרש, חיכו שהם יוציאו את הכדור החוצה, והם לא עשו את זה. ובזה אני מתבייש. לעצם העניין, השחקנים שלי, נתנו משחק אדיר. לא היינו פחות טובים מכבי חיפה, היה מגלנו 3 נקודות, אבל בשבילי, הקבוצה ניצחה היום. היה פרצות של התפרצות עצבים מיד אחרי הגול או לפני הגול, זאת אומרת זה התחיל לפני הגול ומיד אחרי הגול הייתה התפרצות. טוענים שלא הוצאנו כדור, זה מהלך שתוך כדי משחק, שחקן שלהם ירד לרצפה וקם ואיכשהו ראה שאיבדו את הכדור, הוא נשכב עוד פעם, זה כבר חוסר ספורטיביות, חוץ מזה שזה מהלך שהתנהל הכל בשנייה, שחקן חיכה, לא חיכה, המשיך את המהלך. השאר היסטוריה, אבל מפה ועד ההתפרצות בסוף המשחק, זה לא מתאים לא לראשון, שהיא קבוצה גונה, ואני מכיר גם את המאמן באופן אישי. אני חושב שזה יותר התפרצות יצרים מהגול מאשר הדברים מסביב. מעבר לזה, אני מעדיף להתייחס רק במגרש, רק במשחק עצמו.